ערב טוב. היי, ערב טוב גבי. מילה. שלום. היי, מה שלומך? טוב, תודה. טוב, תודה. היום הייתי במכללה. היה כנס משהו. גם מבחן וגם כנס. כנס התמודדות עם החזרה של הסטודנטים למכללה. ערב טוב, מומו, מה שלומך? ערב טוב, מה נשמע? עוד הרב יהושע, ערב טוב, רונית, מיכאל, סבטלנה, גבי כבר אמרנו, אז רגע, אני רק מתארגן. שייר סקרין. והנה זה. אוקיי. אוקיי, יופי. ערב טוב לכולם. ערב טוב. כל זה, זה היסטוריה. יפה, אוקיי. מה מצבנו פה? לא. here we go, אוקיי. נט. אוקיי, ערב טוב, הרב יעקב, וכל מיני זום יוזרס, ומיכאל אדלר. אוקיי, נראה לי שבירכנו את כולם לשלום. אז בואו נתחיל, הנה עמנואל. אני מקווה שיום אחד הם יפסיקו עם הדבר הזה, שאני צריך כאילו להכניס כל אחד בנפרד. אבל עד שזה יקרה, אנחנו פה. אוקיי, יופי, אז הייתי מציע לישראל, הייתי מציע לרב ישראל שיוריד את המצלמה טיפה. או, או. אני לא רואה את עצמי, אתכם, אני רואה את הטקסט. אוקיי, אז רגע, אני רק אחבר. קו הזה, שיהיה יותר טוב. אוקיי. אוקיי, יופי, אז ערב טוב לכולם. ערב טוב. למה זה מטושטש אצלי? זה עדיין נשאר פה. צריך לשמוע, עשית רקע. כן, כן, זה עוד מאתמול לדעתי. יופי. בסדר, אז אני מאוד מקווה שהערב אנחנו נסיים את הסוגיה שכולם מכנים חמורה ביותר, ונצליח להתחיל את הסוגיה הפחות חמורה. אז אנחנו עכשיו בשלהי הסוגיה של מי שהיו לו שני תינוקות למול. אני בדיוק חשבתי, טוב, כן, בדיוק חשבתי על זה היום. אתם זוכרים, רב שלמה פישר, זכרונו לברכה, בזמנו אמר לי שהוא צחק קצת על גור, שהם עושים דף יומי בירושלמי, הוא אומר לי, מה זה דף יומית? צריכים לעשות שורה יומית. אבל היום בצהריים, כשעשיתי פה חשבון, אז בעצם תחשבו שבגלל שיש כל כך הרבה סוגיות מקבילות בירושלמי, בעצם
ללמוד שורה אחת בירושלמי זה כמו ללמוד, אני מגזים שאני אומר דף, אבל זה כמו ללמוד כמה שורות בבבלי. זאת אומרת, למשל, כל הסוגיה הזאת שאנחנו עוסקים ועמלים בה, כולה מופיעה גם בפסחים. כך שברגע שסיימנו ללמוד את הסוגיה הזאת, אנחנו בעצם סיימנו גם כן במקביל, בלי לשים לב לזה, סוגיה בפסחים. והסוגיה הבאה שנלמד היא גם בפסחים וגם בשבת וגם ביבמות, והסוף שלה זה גם בסוכה. אז ממש כל שורה, לא כל, אני קצת מגזים כמובן, אבל כל שורה בירושלמי זה כמה שורות בעצם מתוך התלמוד כולו. על כל פנים, דרך אגב, גם אין דף לירושלמי, כל אחד סידר את זה אחרת, נכון? כן, זה החוץ המעשה, זה החוץ המעשה. אבל לא משנה, כל שורה היא כמה שורות. רב יעקב ליבוביץ', מה שלומך? איך אתה מרגיש? ברוך השם, בסדר. אוקיי, טוב, טוב לראותך. טוב לראותך. דודי לא יוכל גם היום עם הכיתה שלו, וזה בדרום, חקלאות, עניינים עוזרים לחקלאים, איפה הוא. זה נאמר, עוסק במצווה פטור מן המצווה, ובמיוחד שזה מצווה של הציבור. במצוות יישוב ארץ ישראל, זה בוודאי כן. זה גם השבת אבדה. אנחנו שמחים לאפשר לו. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני לוקח אתכם אחורה טיפה לסוגיה שכבר עסקנו, רק כדי לרענן את הזיכרון לגבי כמה נושאים שפה. אז הסוגיה שאנחנו נדבר עליה בתחילה זה השורה הראשונה פה. אילו התינוקות ספקות מעביד לו. סוגיה מתלבטת האם תינוקות ספקות, כמו שני התינוקות שלנו, האם זה נחשב כדבר שיש לו קצבה או כדבר שאין לו קצבה. אבל אני רוצה רק לרענן את הזיכרון, מה זה דבר שיש לו קצבה, מה זה דבר שאין לו קצבה ולמה זה חשוב אצלנו. אז אנחנו ראינו את המשנה בפסחים, ושם מדובר על מי ששוחט את הזבח שלא לשם פסח, או סליחה, לשם פסח, ואז הוא, לכאורה, הוא לא יצא ידי חובת הזבח שלו, אם אינן ראויים, חייב. כלומר, אם הזבח שאתה שחטת הוא לא ראוי להיות פסח, לא סבר, כן. אין לך שום רקע או טעם לפטור. כן, שחטת עיל או פר או לא יודע מה, זה לא שייך. ואם ראוין, אם אתה שחטת את הזבח שהוא שה וכולי, או, זאת אומרת, ואז ראינו כל הזבחים שנזבחו, הם קשרים אלא שלא עלו לבעלים. או, ואם ראויים הם, רב לזר מחייב חטאת, כלומר, אף על פי שאתה נחשב טועה בדבר מצווה, לא קיימת כאן שום את המצווה שאתה אמור לקיים, אז אתה חייב חטאת. ורבי יהושע פותר, למה זה נחשב טועה בדבר מצווה? הוא התבלבל פה, ובסופו של דבר הוא גם עשה מצווה, כי הזבחים האלה עלו כשרים, רק שלא עלו לשם הבעלים. אוקיי. על המשנה הזאת אמרה סוגייתנו בעבר, וכבר טיפלנו בזה, קודם כל הייתה לנו כאן תיקון גרסה, רבי יוסי בשם רבי יוחנן, דברי רבי שמעון, כן, כל המשנה הזאת שם זה רבי שמעון, והוא שיהיה, מה זאת אומרת ראוי? שהוא יהיה שה תמים, ובן שנה, ושלמים, וראוי להשתנות לשם פסח. אלו התנאים שרב יוסי בשם רב יוחנן דורש כדי שזה ייחשב ראוי. עד שמה מינה תלת, ומזה לומדים לכאורה שלושה דברים לגבי הדרישות של ראויים הם. א', דבר שאין לו קצבה, וב', דבר שדרכו להתחלף, וג', דבר שיש בעשייתו מצווה. אז אם אני מתחיל מהסוף, דבר שיש בעשייתו מצווה, אז זה אני מבין היטב, זה רבי ישוע דורש. כדי שיהיה פטור מחטאת, המינימום הוא שבסופו של דבר קיימת מצווה. דרכו של להתחלף זה חלק ואם רואים הם, כלומר זה דבר שאפשר להתבלבל ביניהם. עוד פעם, אם אתה שוחט פר או פר או פרה או עיל או פר או עיל, זה לא דבר שדרכו להתחלף, אין לך שום תירוץ פה. ודבר שאין לו קצבה. מה זה?
או, מה זה? אבל עוד לפני שנענה על השאלה מה זה, בואו נרשום לפנינו שדבר שאין לו קצבה זה תנאי לפטור. נכון? התשמע מן התלת, כדי שגם רבי יהושע יפטור, צריך שהנ"ל יהיה דבר שאין לו קצבה. אז זה פרט שחשוב שנרשום לפנינו, שזה דבר שאין לו קצבה. אוקיי, ועכשיו הגמרא, ההמשך מיד שואל, מה אית לך דבר שאין לו קצבה? מה זה? או, מחלוקת. רבי יוני סבר מימר שלא נתנה התורה קצבה, כמה פסחים יתנו בשבת בכל שנה? אין קצבה, ולכן יש כאן... אין קצבה לאדם אחד? לא יכול להיות. לא לאדם אחד. ברור. לא לאדם אחד, אלא סך הכל התורה לא אמרה כמה קורבנות פסח אפשר להקריב בשנה. אוקיי, אז זה איזשהו הגדרה הלכתית פורמלית כזאת. רבי יוסי אבא סבר מימר שאין את יכול לעמוד על מניינם. כן, ערב פסח, י"ד בצהריים, כל הכבשים שם נוהרים פנימה, אתה לא מוצא ידיים ורגליים. מרוב שיש כל כך הרבה קורבנות, וזה נחשב מי, דבר מי, שאין מי לו... לא, מי, הכהן או האדם שמביא את הקורבן? על מי אתה שואל? המתבונן מן הצד. מי זה שאין יכול לעמוד על... המתבונן מן הצד, כמו יוספוס פלביוס. אתה לא משנה מי אתה, אתה לא רואה כמה קורבנות יש שם. זה ים של כבשים. כך אני מבין את זה. ובואו נזכור ששני ההסברים האלה אמורים לתת הגדרה לדבר שאין לו קצבה, ודבר שאין לו קצבה וזה תנאי לפתור, ואני חושב שאני מבין את זה, בטח אליבא דרבי יוסי, בטח שאני יכול להתבלבל, יש פה כל כך הרבה כבשים, כל כך הרבה עניינים שקורים, הבן אדם מתבלבל. רב יוסי קדהה ומתי לאילן תינוקות, כבר דיברנו על ההשלמה הזאת שאנחנו עושים פה, הווה אמר יפה לימדנו רב ירמיה. כלומר, כשאתה רוצה לקחת את המסקנות שלך ממה שהרגע אמרנו על קורבן פסח, וליישם אותם בפטור של מי ששמל תינוק לא נכון בשבת, אז כאן פתאום רב יוסי חוזר בו. רב יוסי כתב ומתי לאילן תינוקות ספקות, ואמר יפה לימדנו רב ירמיה, אית לך מימר, דבר שאין את יכול לעמוד על מניינן. רגע, זה אני חושב שמשהו... איזה רב ירמיה, איפה זה לא, מופיע? לא, זה התהפך פה. אני חושב שכאן משהו הפוך. אית לך, סליחה, יפה לימדנו רב ירמיה. סליחה, הכל בסדר. רב יוסי קדה ומתי לילן תינוקות ספקות, ואמר יפה לימדנו רב ירמיה. סליחה, אני התבלבלתי. דווקא אני מקבל את ההגדרה שלי רב ירמיה כשמגיעים לתינוקות. כי בתינוקות אין לך מצב של ים של תינוקים שנמצאים שם למול. אית לך מימר שאין את יכול לעמוד על מניינם? במקרה הטוב יש שני תינוקות, אפשר... זה נגד רב יוסי. אלא שלא נתנה תורה קצבה כמה פסחים ידחו את השבת בכל שנה, ובאותה מידה לא נתנה תורה קצבה כמה תינוקות ימולו בשבת, או ידחו את השבת בכל שנה. כבוד הרב, רציתי להגיד משהו בקשר לביטוי שלא נתנה תורה קצבה כמה פסחים ידחו את השבת בכל השנה, זה הלשון של הלל שהוא בא לבית בני ביתר. נכון, כן, במחלוקת המפורסמת או בשכחה המפורסמת, כן, בהחלט, תודה רבה. כן, אתם בטח מכירים את הסיפור המפורסם בבבלי, בירושלמי, בתוספתא, איך קראו את הלל לנשיא בישראל. אולייט, בסדר, אז חשוב לי שניקח איתנו צידה לדרך לסוגיה שלנו, זה א', דבר שאין לו קצבה זה תנאי לפתור, ב' שכנראה שאנחנו מאמצים את שיטת רבי ירמיה, שלא נתנה תורה קצבה כמה פסחים. איך ההשלכה על תינוקות? מה? איך ההשלכה על תינוקות שבאופן כללי
בכל העולם קיימים הרבה תינוקות, מה... לא, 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 אני לא צריך את אמת יכול לעמוד על מניינן. התורה מעולם לא הגבילה כמה תינוקות אפשר למול בשבת. ברמת העיקרון, התורה אומרת, כל תינוק כמו שכמה פסקים. בשבת, אפשר למול אותו, אין לנו הקצבה. כן. אנחנו לא נכנסנו איזה מין, לעומק. איזה מין טענה, איזה מין אתה טענה צודק, זה? אתה צודק, לא נכנסנו כאן ללומדש, מה שנקרא, של שני הדברים האלה. הערנו באופן כללי שזה נראה הערה יותר, הגדרה יותר פורמלית ומשפטית, ונתנה התורה קצבה, ורבי יוסי מדבר על משהו יותר, מה אני אומר, יותר מעשי. כזה, האם זה מעשי. או לא. אבל אני מודה, אני לא נכנס כאן ללמדנות של הדבר. ואולי פרט שלישי שהוא חשוב, שכשאני יוצא מהסוגיה הזאת ואני שואל את עצמי, נו, אז מה המעמד של תינוק? לכאורה המעמד של תינוק הוא בוודאי דבר שאינו קצבה. אין לו קצבה, נכון. זה ברור, אז נכון שהיה קצת דיון מה זה אין לו קצבה, אבל ברגע שהגענו למסקנה שזה התורה לא נתנה קצבה, אז ברור שתינוקות זה דבר שאין לו קצבה. כל תינוק הוא בפני עצמו, כן. מה אתה אומר? כל תינוק בפני עצמו, הוא... הוא דוחה את השבת אם הגיע הזמן. אוקיי, עד כאן... איפה נלמו שאר התנאים? בפסח, לפי רבי ישוע שפותר, היה עוד כמה תנאים. לא שומע אותך כל כך. בפסח שרבי ישוע פותר, היה עוד כמה תנאים. נכון. תנאים של דמיון. כן. ובתינוקות אין את הדרישה הזאת. נכון, לכאורה בתינוקות אין את כל זה, כן? כלומר, אם זה יהיה תינוק בת, אז יהיה... שם הכבש, או תינוק גוי, או תינוק שהוא כבר ברור. מה? תינוקות, כל התינוקות נראים אותו דבר? מה? זה לא, כן, זה לא כל נראים אותו כן. דבר או לא, אלא האם האדם יכול להתבלבל בין שתי תינוקות, הוא חשב שזה התינוק שצריך למול וזה השני. וכדומה. כלומר, כל הפרטים בסך הכל מצטרפים. עובדה שהוא התבלבל, אבל גם אצל רבי ישוע עובדה שהוא התבלבל. אין הכוונה דווקא לא יכול לעמוד על מניינן כמה תינוקות, זה לא, אלא שאפשר... אני חושב שבאמת המוהל לא יבחין בין התינוק של רחל או תינוק של לאה, אם זה אולי בתינוק שלו הוא יבחין, אבל בין תינוק של זרים, זה לא מעניין אותו, הוא לא רואה את הפנים. תראו, אנחנו לא נכנסים כאן לדיונים, האם הבלבול פה הוא ריאלי או לא וכולי, בואו נשאר צמודים להנחות פה, כי אחרת לא נצא מזה, לכל הפסיכולוגיות השונות, כן מתבלבל, לא מתבלבל, איזה מין אבא זה, איזה מין מועל זה, בואו נשאיר את הדברים האלה בצד, מועל מתמקד באיבר אחד. סליחה? אני בפשטות חשבתי שהוא התבלבל מי צריך למול בשבת ומי צריך למול לפני השבת או אחרי השבת. בוודאי. לא שהוא התבלבל בין התינוקות. זה בוודאי, אתה צודק. כן, הוא התבלבל מי צריך למול. התבלבל בעובדות שמתי הם נולדו, לא בתינוקות. לא הבנתי, מה? הוא התבלבל, הוא ראה תינוק. הוא ידע שזה התינוק, הוא לא חושב שזה התינוק השני. כן. הוא לא ידע מתי הוא נולד. כן, הוא לא התבלבל בזהות שלהם, הוא התבלבל בדין שלהם. כן, זה אני בוודאי מסכים, וזה פותר המון בעיות. נכון. אבל ההורים יודעים מי זה התינוק. או שכן, או שלא. או שכן, אני אומר עוד פעם, בואו לא ניכנס לכל ההיריטים, איך התבלבלו, איך לא התבלבלו. נשאיר לאחר כך. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מתחילים את הסוגיה שלנו. כן, והגענו, ולכאורה חוזרים לאותו דיון. אילו התינוקות ספיקות, שואלת סתמה דגמרא, מה את עביד לו? איך אתה רוצה להגדיר תינוקות ספיקות? כדבר שיש לו קצבה, או כדבר שאין לו קצבה? עכשיו אנחנו קוראים את הסוגיה הזאת ואנחנו תוהים, לפני רגע היה לנו סוגיה, הגענו למסקנה די ברורה שתינוקות זה דבר שאין לו קצבה, אז מה אתה חוזר על הדברים עוד פעם פה? נכון, זה מאוד מוזר, כל הסוגיה שהרגע למדנו, אמנם זה היה לפני כמה שורות בגמרא, אבל חשבתי שכבר עברנו את השאלה ואת המשוכה הזאת, הגענו למסקנה ברורה. שזה דבר שיש, אין לו קצבה. סליחה? השאלה היא איזה פירוש
מה הכוונה לדבר שאין לו קצבה? כן, אבל כשרבי יוסי בא ואמר, יפה אמר רבי ירמיה, היה לו ברור שתינוקות זה דבר שאין לו קצבה, ובגלל זה הוא היה צריך לחזור בו ולאמץ את ההגדרה של רבי ירמיה. כן. לבלהאוזן יש פירוץ. מה? לבלהאוזן, זה שהחוקר המקרא הגרמני. נו. יש לו תירוץ. לא הבנתי. ביקורת המקרא. לא, טוב, אני לא יודע למה בדיוק אתה מתכוון, אבל כאן... אמר שהמקרא זה מגילות מגילות, מקורות מקורות. אז יפה, וזה בוודאי מה שקורה פה. אני קצת חסכתי מכם את כל הסיפור כאן מאחורי הקלעים, כי למדנו את הסוגיה הקודמת כל פעם בביסים קטנים. אבל זה כמעט כולם מדברים על זה, שיש כאן בעצם שתי סוגיות משתי בתי מדרש שונים, שפחות או יותר התערבבו אחת בשנייה. אז כשמדברים על המקרא זה כמובן הרבה הרבה יותר בעייתי, אבל כשמגיעים לדבר כמו התלמוד, הבבלי והירושלמי גם כן, ברור שזה אוסף של כל מיני סיכומים מבתי מדרש שונים. בבבלי עוד הדברים נשמרו פחות או יותר כסדר, אבל בירושלמי מדי פעם יש לך, ואפשר לראות את זה בכמה מקומות, שיש כמה סוגיות מבתי מדרש שונים, עם גם מסקנות שונות, לפעמים גם הפוכות, שמי שסידר את הירושלמי פשוט שם אותם ביחד, ולפעמים זה מאוד מאוד קשה להבחין איפה סוגיה אחת מתחילה ואיפה השנייה נגמרת, ואז אתה ממש מסתבך, ובכל הסוגיה הקודמת זה היה חלק מהבעיה. וכל פעם המפרשים אומרים, טוב, השורה הזאת או שהדיון הזה שייך לסוגיה בשבת, הדיון הזה שייך לסוגיה בפסחים. וכל פעם הם מנסים ככה להפריד את כל החוטים פה, איש למקומו הוא. והנה כאן יש לכם דוגמה יפה לזה, שלפני רגע היה לנו דיון שבו היה ברור לנו מה דינו של תינוקות ספקות, דבר שאין לו קצבה, וכאן פתאום מעלים מחדש את הדיון. אז ברור שיש כאן שתי מקורות שונים, אם אתם רוצים להיות אולי שמרנים, אבל זה לא יעזור בכל שאר הסוגיה, אפשר להגיד מקסימום שהסדר ישתנה. כן, ואפשר למצער להגיד, טוב, החלק הזה של הסוגיה בעצם היה צריך לבוא לפני הדיון הקודם, ואז עוד איכשהו יש איזשהו רצף. אולי הסוגיה הזאת היא לא כפולה, או שכן. יש הרי סוגיה כפולה בפסחים, נכון? כן, זה, אם זה היה שונה שם הייתי אומר לכם. זה, גם שם זה... כן. כן, אם זה היה שונה, תאמין לי שהייתי אומר לכם. עשינו בזמנו את הטבלה וכו'. אבל האמת היא שעוד מעט נראה את זה, כי הסוגיה שלנו, בינתיים העליתי כאילו את הבעיה הגדולה של הסוגיה ככלל. אבל כשאנחנו נכנסים לפרטים, הסוגיה גם בעייתית. תראו מה קורה פה. אילו התינוקות ספקות מה תעביד לו? כא' או כב'? צבעתי את זה רק להמחיש את הדברים. כדבר שיש לו קצבה או כדבר שאין לו קצבה. ובדרך כלל במצב כזה, אני מצפה עכשיו לשתי צלעות. אם תעבדינו כדבר שיש לו קצבה ככה וככה. אם תעבדינו כדבר שאין לו קצבה, ככה וככה. זה בדרך כלל המבנה של הירושלמי, כשהוא שואל שאלה, מה המצב, א' או ב'? אם זה א', אז ככה וככה, אם זה ב', ככה וככה. אבל כאן בולט, ולכן נשארתי פה רווח גדול, שהצלע השנייה חסרה לנו. נכון? אם תעבדינו כדבר שאין לו קצבה. אז אנחנו יודעים שלכאורה חסר פה איזושהי שורה. ותכף נראה מה עושים פה. אני רק רוצה לשאול אתכם לרגע על השורה שכן לפנינו. אם תעבדינון כדבר שיש לו קצבה, כלומר אם אתה חושב שתינוק זה דבר שיש לו קצבה, אז זה אומר שהנימוק לפטור איננו. כן, דבר שאין לו קצבה זה תנאי לפטור. כן, זה יותר נותן לך הסבר הגיוני למה אתה טעית. אבל אם זה דבר שיש לו קצבה, כן, למשל אם נאמץ את שיטת רב יוסי, שאין את יכול לעמוד על מניינן, אז מה נעשה במשנת תינוקות?
או, אז יש לי פתרון, והוא שיהיה שם תינוק אחר לבד. כלומר, אם יש עוד תינוק, אז הוא כבר נותן לי תירוץ, למה... הוא יכול קופץ לתירוץ השני של רבי יוסי. בפסחים, הוא כאילו קופץ לתירוץ של... הוא לא בדיוק, כי זה לא... יש הרבה. יכול לעמוד על מניינן, אבל זה סיבה אחרת לפתור. זה סיבה אחרת, אני חושב, לא חושב שזה כאילו... בוא נאמץ את אין את יכול לעמוד על מניינן, כי זה סך הכל עוד תינוק אחד, אבל זה סיבה לפתור, הבן אדם מתבלבל, ואם אתם לא רוצים את הסיבה של להתבלבל, אז אנחנו קצת דיברנו שהנוכחות של עוד תינוק שם, שבאמת זמנו למול בשבת, כאילו נותן לך בגברה פתור ממילה בשבת, ואז אתה עוד פעם יש לך איזשהו פתור פורמלי, מקורבן חטאת כמובן. אוקיי, אז כאמור, אבל המשפט השני חסר. הוא לא צריך אותו, בגלל שלא צריך אותו, דבר שאין לו קצבה, אז הכל בסדר. לא הבנתי. לא צריך את הצד השני. הצד השני, אם אין לו קצבה, אז אין לו קצבה. אוקיי, אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר, בן אדם עם קצת אינטליגנציה מבין ש... לא, ברור שזה לא ארוך. זה מסוגנן, נכון. נכון, אתה צודק. אבל ללוגית לא צריך את זה. נכון, אבל בכל אופן, הירושלמי תמיד משלים את הדברים, אבל אתה צודק, נכון? אם לא נמצא פתרון, אם לא נמצא כאן צלע נוסף, אז לכאורה זה לא סוף העולם. לא, בגלל שלמעשה, אז אנחנו בתוך הפתור, והכל בסדר. לא חסר לנו מידע, זה מידע שאנחנו יכולים להשלים באופן עצמאי. אני מסכים לגמרי. לא, גם השאלה ברישה, שדבר שיש לו קצבה או אין לו קצבה, היא תומנת בחובה, שאם אין לו קצבה, אז אנחנו בסדר, ושיש פטור. ואז יש את השאלה, אם יש לו קצבה, אני מבין את הגיונם של דברים, ואני מסכים לך, אני רק אומר שמבחינת הסגנון הכתיבה של הירושלמי, בדרך כלל אני מצפה לשני הצלעות, למרות שהדברים פשוטים, אם נוכל באמת לראות את ההשלמה כאן, אז טוב. אוקיי. ואני מצפה שההמשך יהיה כזה, נכון? אם תעבדינו כדבר שאין לו קצבה, אז כבר לא אכפת לי אם יש שם תינוק אחר למול. כן, אז אני השלמתי את זה כאן רק כאילו מתוך סברה, והנה מומו, זאת ההוכחה, עובדה שהשלמתי פה בלי שום דבר. זה השורה שאני צופה לה. ואחר כך אמר רבי יוסי, תכף נראה אותו, הוא כבר יכריע בין הצדדים. אז עכשיו בואו נראה, אנחנו יודעים הרי שיש לנו כאן לא מעט עדי נוסח, אז בואו נראה, אז את ההתחלה אני מדלג על ההשוואות, אילו התינוקות ספקות מה דוד לא, כי זה כולם אומרים אותו דבר פחות או יותר. אני רק אסביר מה זה הסימנים פה בצד. פסח ג' ה' זה פשוט קטע גניזה על מסכת פסחים שיש לנו, פי סמר כף יוד למד זה כתב יד ליידן של פסחים, שין כף יוד למד זה כתב יד ליידן של שבת, אוקיי, וזהו, ואז הסברתי. אז בואו נקרא את הסוגיה לפי פסח ג' ה'. אין תעבדינון כדבר שיש לו קצבה, ואפילו אין שם תינוק אחר למול, שזה לא הגיוני לנו. לא מובן. כי לכאורה אם זה דבר שיש לו קצבה, אז אני חייב שיהיה תינוק אחר למול. משפט בלי פשר. שדבר שיש לו קצבה, אז חסר התנאי לפטור. אז זה קצת מטריד. אם אני מסתכל בסוגיה בפסחים, החצי הראשון של השורה חסר, ויש רק ככה, כתוב, אילו תינוקות ספיקות מהאבידלון, האמת היא שהייתי צריך להוסיף פה עוד שורה, כדבר שיש לו קצבה, כדבר שאין לו קצבה, ואחר כך, בכתב יד ליידן ישר אומרים, אפילו אין שם תינוק אחד למול, כאילו המשפט הזה חסר. אני משלים את זה, כמו שכתוב בפסחים, רגע, כאן לא רציתי, אני רוצה לגמור את פסחים עד הסוף. אז אם תעבדינו כדבר שיש לו קצבה ואפילו אין שם תינוק אחר למול. ואני ממשיך, אם תעבדינו כדבר שאין לו קצבה והוא, או כדבר שאין לו, והוא שיש שם תינוק אחר למול. אז אתם רואים שבפסחים באמת שתי הצלעות נמצאות.
אין תעבדינן כדבר שיש לו קצבה, אין תעבדינן כדבר שאין לו קצבה. מה שמאוד מאוד מטריד כאן זה שזה לא הגיוני. כן, אנחנו מצפים לראות שדבר שיש לו קצבה זה, והוא שיש שם תינוק אחר למול, ודבר שאין לו קצבה לא אכפת לי מאוד תינוק. אז פסחים ג' הרווחנו שיש את שתי הצלעות, הפסדנו שלכאורה זה הפוך. בואו נלך לסוגיה בפסחים של כתב יד ליידן. כאן נראה שזה הולך בעקבות פסחים בגינז הירושלמי, אלא שבשורה הראשונה חסר פה, אז אני משלים את זה, אבל שימו לב, השלמתי את זה לפי השיטה הלא הגיונית. למה? כי בהמשך, בפסחים כתב יד ליידן, הצלע השני שנמצא במלואו, ואין תעבדינון כדבר שאין לו קצבה, והוא שיש שם תינוק אחר למול. אז שוב, בכתב יד ליידן של פסחים, אנחנו רואים שתי צלעות. אמנם הצלע הראשונה זה רק חצי ממנה, אבל אני חושב שקל להשלים. אז שוב, הרווחנו שיש שתי צלעות, אבל הפסדנו שזה לא הגיוני. כן, דבר שאין לו קצבה, אני מצפה, זה שלא צריך עוד תינוק. לבסוף מגיעים לכתב יד ליידן, אין תעבדינון כדבר שיש לו קצבה, והוא שיש שם תינוק אחר למול. והצלע השנייה חסרה לגמרי. כן, ואני כאילו מציע להשלים את זה ככה. אם ההשלמה הזאת נכונה, אז זה מעניין, יוצא שרק הסוגיה בשבת, בכתב יד ליידן של שבת, רק היא בעצם משמרת לנו את הנוסח שלפי עניות דעתנו היא הגיונית. שיש לו קצבה, אין שם, שיש לו קצבה והוא שיש שם תינוק למול, ואם זה דבר שאין לו קצבה, אז אפילו אין שם תינוק אחר למול. אפשר למצוא פה כלל מתמטי, יש לו, יש לו, אין לו, אין. כן. שני משפטים, במקום שכתוב יש. לא, לא, יש לו, אין לו, זה לא טוב. לא, אמרתי יש, יש, שאין לו, אין שם. הנה, בשורה האחרונה, שאין לו קצבה, אין שם תינוק אחר למול. כן, אין. הבנתי, כן, כן. כן, לא יש, אין, אלא זה צריך להיות ביחד, אין, אין בשתי הצדדים. כן, וגם יש, יש בשני הצדדים. דרך אגב, בפסחים, בסוגיית פסח עצמו, שאין לו קצבה, זה כמו, כמו אצלנו, כן? אין שם לוגיקה הפוכה. לא. לא, לא, זה הפוך. לא, פה, לגבי תינוק, אבל בסוגיה הקודמת, בפסחים עצמה, זה כמונו, לגמרי. שאין לו קצבה, שאין לו קצבה, זה תנאי, זה צד ליתר. כן, כן. ברור. אוקיי, אז בינתיים מה עשינו? ראינו שלכאורה אצלנו חסר צלע, השלמנו אותו, אבל נראה שכתב יד ליידן הוא שונה מכל שאר עדי הנוסח, והוא היחיד במרכאות שהוא הגיוני. חבל שלא הכנתי שקף לזה. בעצם יש מצב, דרך אגב, אז, כן, יש מצב שבכתב יד ליידן שלנו, אין תעבדינון כדבר שיש לו קצבה, ואז את החצי השני, והוא שיש שם תינוק אחר למול, זה בעצם שייך פה למטה, ועקרונית יכולתי להסביר שבכתב יד ליידן נמחק החצי השני של הצלע הראשון, והחצי הראשון של הצלע השני, ואז אם אני אעביר את והוא שיש שם תינוק אחר למול לפה למטה, אז גם את כתב יד ליידן אני אשלים כמו כולם, אלא שאני לא מבין את זה, כן? מה פתאום כאן, דבר שיש לו קצבה, אומרים לי שאפילו אין שם תינוק אחר. אז בינתיים אני כביכול משלים את כתב יד ליידן, לפי מה שאני רוצה שיקרה בהיגיון שלי, אבל שיהיה ברור שממש באותה מידה יכולתי פשוט לטעון שבכתב יד ליידן יש את החצי הראשון של הצלע
והוא שיש שם תינוק אחר, זה שייך לצלע כאן למטה. זה גם שיהיה חסר לך את הווה אפילו. יהיה חסר לך את הווה אפילו. מה? הווה אפילו שיהיה שם, יהיה חסר לך. טוב, לא כתוב, אני אשלים את זה פה, כן, בשורה התחתונה. לא, פה כתוב והוא, זה לא כתוב והוא. והוא ש... לא הבנתי? אצלנו כתוב והוא שיהיה שם תינוק אחר למול, ושם הוא אומר אפילו. את כל המשפט הזה, והוא שיהיה שם תינוק אחר למול, את כל המשפט הזה... אה, כן, כן, נכון, סליחה אחת. צודק, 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 סליחה, נכון. כאילו, לשים למטה. עכשיו, אם זה לא מספיק בעייתי, תראו מה התשובה. אז יש לנו את זה, כבר דיברנו על זה, שהסוגיה הזאת היא מסתפקת. למה, לא, לא יודע למה יש את זה פה פעמיים. או, ואז יש את התשובה, הרי הסוגיה שאלה מה קורה פה, מה קורה פה, אילו תינוקות ספיקות מעט אביב לא צלע א' צלע ב', עונה הגמרא, מה יונה, אמר רב יוסה, מלאון דרבנן אבדון לון, כדבר שאין לו קצבה, והוא שיש שם תינוק אחר למול. אז עכשיו גם התשובה לא מובנת. מה פשוט? נכון, שאלנו לפי מה שהצענו בכתב יד ליידן, אמרנו, או זה דבר שאין לו קצבה ולא צריך תינוק אחר, או זה דבר שיש לו קצבה וצריך תינוק אחר. מה עונים לי? לא זה ולא זה, ממציא משהו חדש. אז זה גם כן קצת מצמיע. לו היינו משאירים את כל עדי הנוסח כמות שהם, לא היינו מבינים את ההיגיון של יש לו ואין לו, אבל לפחות התשובה הייתה אחת מהנעל. לפי מה שאני מציע כרגע, כתב יד ליידן או רבי יוסי פה נותן תשובה שלישית. אני יכול להסביר את התשובה השלישית כחומרה יתרה. כן, וככה אסיס אומר, הוא בא ואומר, תשמע, מיליון דרבנן, למרות שזה דבר שאין לו קצבה, יש לי עוד דרישה, דרישה רביעית, שצריך גם שיהיה תינוק אחר. אבל אני חייב לומר שזה קשה לי, ואולי באמת צריך ליישר קו בין כל עדי הנוסח, ולטעון שיש, או לחפש יותר נכון, מה ההיגיון שדבר שיש לו קצבה לא צריך תינוק אחר, ודבר שאין לו קצבה כן דורש תינוק אחר, בניגוד בכלל לסוגיה הקודמת, ואז לפחות אני ארוויח, א', שכל עדי הנוסח פה הם שווים, ואני לא אצטרך לאמץ אחד נגד שתי כתבי יד אחרים, וב', אני ארוויח את התשובה. אז כאן אני לא יודע מה לעשות, אז אני רק כאילו מעלה בפניכם ממש את ההתלבטות פה, איך כאילו לנסות, כמובן, לעצב את הסוגיה, ואתם ממש רואים שזה עשה לי כרצונו. כי ממש באותה מידה יכולתי לומר שיש דילוג מחמת הדומות ממש פה, באמצע המשפט הזה. אז אני אשאיר את זה ככה. טוב, אז זאת הסוגיה של תינוקות הספקות, שנשאר לנו בספק. יש לנו כאן בעיות חמורות מבחינת הניסיון לשחזר את הנוסח, והנוסח ההגיוני היחיד שאנחנו משחזרים לא עולה בקנה אחד עם התשובה בסוף הסוגיה. יכול מישהו לטעון, תשמע, אולי יש טעות בסוף הסוגיה. כן, אמר רב יוסי מיליון דאבדונון כדבר שאין לו קצבה ואין צריך עוד תינוק, אולי פה יש טעות. אבל כמו שאתם רואים, סתם להתחיל לשער השערות, מה כן כתוב, מה לא כתוב, זה באמת כמעט ואין איזה טעם. אז מה שאני בעצם מצליח לעשות פה, זה להעלות לפניכם את עדי נוסח השונים, להציע בפניכם את השחזור שלפחות עושה היגיון כלשהו, בטח בהשוואה לסוגיה הקודמת, ולראות בכל זאת את הבעיות שנותרות. אוקיי, בסדר. רגע, באופן כללי גם, הרי לכאורה רבי יוסי בא פה ומתרץ, ולכאורה לפי הפשטות של, של, של שבת, אין שאלה. מעמידים את הדברים, מעמידים את ה... אין שאלה בכלל, אם זה אין לו קצבה.
לא מבין. עומר רבי יוסי, רבי יוסי הוא בא ומתרץ. לפי הפשטות של, של, של שבת, אין שאלה במצב, במצב שאין לו קצבה. אז זה בסדר. נכון? מה זאת אומרת אין שאלה? השאלה היא כאן, איך... מה אומרת, איך מעמידים את זה? יש לו קצבה או אין לו קצבה? זה השאלה. עד שאין לו קצבה, אין שאלה. לא, לא, אבל השאלה היא גופה, זה לא מה עושים במקרה של שאלה, במקרה של, איך אומרים לזה? במקרה של, של ספק. השאלה היא, מה התינוק מוגדר? האם הוא מוגדר כדבר שיש לו קצבה או אין לו קצבה? אם תרצה, הדיון פה, האם אנחנו מאמצים את דברי רבי ירמיה או את דברי רבי יוסי מהסוגיה הקודמת? את מי מאמצים? אוקיי, אז בסדר, זה הבעייתיות שיש לנו פה. אוקיי, יפה. מה אומרים הנושאי כלים? מה אומרים? הם אומרים, וואל, אני לא יודע מי זה הנושאי כלים בדיוק, אבל אסיס, אסיס, הוא רוצה ללכת בכיוון הזה. הוא אסיס וליברמן, הם הולכים בכיוון הזה, אני מבין אותם, אני רק אומר שאני חושב שזה עדיין מותיר אותך בקושי. וקורבן העדה וכל אלה לא נוגעים בזה אפילו? מה? קורבן העדה הולך, אין, יש. קורבן העדה, פני משה, לא נוגעים בזה? למה? אין הקורבן כן נוגעים. הם בטח הולכים, וכל אחד מגיע... או בכיוון הזה, או בכיוון הזה, וזהו. הרב קניבסקי מגיע, אין, יש, יש. כמו כתב יד ליידן. כן. כן, כן, אני רק אומר שכתב יד ליידן הוא במיעוט. ואפילו כתב יד ליידן לא בהכרח אומר יש, יש. כי אם הדילוג עירה פה, אז גם אפשר לגייר במרכאות את כתב יד ליידן שהוא יגיד כמו כולם. ואם נעשה את זה, זה גם מסתדר עם הסיפה, רק שהבעיה היחידה היא שאנחנו לא מבינים את ההיגיון בזה. אוקיי, ממשיכים לסוגיה הבאה, שזה בעצם הסוגיה האחרונה של, של, של כל הסיפור שלנו. איתה חמי הקדים זמנו פטור, איחר זמנו חייב, ואז יש לנו כאן שלושה תירוצים, רב הונה, רב יוסי ברבון ורב עדה בר אהבה. אבל בואו ננסה להבין את השאלה, מה זה איתה חמי, הקדים זמנו פטור, איחר זמנו חייב. מעניין, כלומר, התרגום של איתה חמי ללשון הבבלי זה תשמה. אבל תשמע בבבלי זה בדרך כלל תירוץ, ואילו איתה חמי זה לשון שאלה. זה אולי תחזית, בוא תראה, לא חמי זה לא לראות. כן, אני אומר, חמירה וחמיה, זה לא חמי. סליחה, אם אמרתי תשמע זה התבלבלתי, תחזי, סליחה. כן. אוקיי, אז מה השאלה באיתה חמי? לפני שאנחנו מנסים להבין את התירוצים, אז לכאורה אנחנו כבר מכירים את השאלה הזאת. אם אתם זוכרים, אחד מהניסוחים של המשנה, של משנה תינוקות, מחלוקת רב לזר ורבי שועה, מונחת לפניכם. זה גם המשנה בנוסח הארץ הישראלי, זה גם תני רב חיה בשם רב מאיר שהבבלי מבין, ושם קורה משהו מוזר. אם אתה מל את התינוק של ערב שבת בשבת, זאת אומרת שאתה מל את התינוק לאחר זמנו. זאת אומרת שעשית ממש מצווה, עשית ברית מילה, אומנם באיחור אבל עשית ברית מילה, לכולי עלמא חייב. אבל אם אתה מלת את של יום ראשון בשבת, ולכולי עלמא לא עשית שום מצווה, הילד הזה הוא נימול תוך זמנו, שם פתאום יש מחלוקת. והקושיה כמובן היא על רבי יהושע. מילא רב לעזר בשניהם הוא מחייב, אבל רבי יהושע פותר בלא עשה מצווה, זה ממש, איך זה הולך? גיורא בשמיא ויציבה בארה. כשאני עושה מצווה אני חייב, כשאני לא עושה מצווה אני פטור. אז בואו נזכר בבבלי. אתה מקלקל.
מה? אתה מקלקל. דיברנו על זה, דיברנו כן. האם יש מקלקל, אין מקלקל, אבל כאן, אתה זוכר, הבבלי נתן הסבר אחר. כן, רבי ינאי. אז הם מצטטים את הברייתא של רב מאיר, ואז הגמרא כאן, השתא, שואלת בדיוק את השאלה שלנו בירושלמי. השתא, רב ישועה, סיפא דלא כעביד מצווה, כן, זה אחד למול אחר השבת, פותר. ראישא דכעביד מצווה מחייב. ואז ענה רבי ינאי, כל זה בבבלי, אמרי דבי רבי ינאי, ראישא כגון שקדם ומל של שבת בערב שבת. אם את התינוק השני שהייתי אמור למול היום, כבר מלתי אתמול, אז היום אני לא מחזיק ביד שום פטור. ובלי פטור אני ניגש למול את התינוק הזה, שאומנם המילה שלו תחשב מצווה, אבל אין לי פטור. כן? אין לי שום תינוק אחר שיתיר לי את המילה הזאת, ולכן חייב חטאת. דלא ניתנה שבת לדחות. סיפה, מדובר שטרם מלתי את התינוק של שבת, וקדמתי ומלתי את התינוק של יום ראשון, או סיפה ניתנה שבת לדחות, ולכן אף על פי שלא עשית מצווה, אתה פטור. זאת הייתה התשובה של רבי ינאי לשאלה הזאת בבבלי. דיברנו מומות, אתה זוכר? דיברנו קצת על מקלקל, ואולי בגלל שזה מצווה, אז זה מתקן את הקלקול. לא ניכנס לכל הדיון ההוא כעת, אז אני רק מזכיר נשכחות. אז ההצעה היא, שאיתה חמי הקדים זמנו פטור, איחר זמנו חייב, זה בעצם המקבילה לשאלת הבבלי. בבבלי קיבלנו תשובה אחת, אמרי דבר רבי ינאי, בואו נראה מה הירושלמי מציע. אוקיי, תשובה הראשונה, אולי רק נלך אחורה לראות את זה, אז זאת השאלה, רב הונא אמר חילופין עם מתניתא. מוחלפת השיטה. כן, במקום התשובה של רבי ינאי, רב הונא בא ואומר, תשמע, הגרסה שלך לא נכונה. אמר רב שמעון, אתה הבאת לי, יותר נכון, אתה בבבלי הבאת לי את שיטת רב מאיר במחלוקת רב לזר ובר יבשועה, תדע לך שרב שמעון באמת יש לו הבנה אחרת. אמר רב שמעון, לא נחלקו רב לזר ורב ישועה על מי שהיה למול אחר השבת ומלא בשבת שחייב. מה קורה במקרה כזה? אם אתה מל את התינוק של יום ראשון בשבת, זה מילה קודם זמנה. לא עשית מצווה. לא עשית מצווה, לכו לי על מה? אתה חייב חטאת. על מה נחלקו? פשוט חסר פה. על מה נחלקו? על מי שהיה לו למול בערב שבת, ומלא בשבת. ואז אתה מקיים מצווה, אתה פשוט מלת את התינוק ביום התשיעי. או, כשעשית מצווה, רב לזר מחייב חטאת, ורב ישוע פותר. ואז השאלה יורדת כמובן, כי אז שיטת רבי ישוע היא לא אבסורדית. אם לא עשיתי מצווה אני חייב חטאת, אם עשיתי מצווה טועה בדבר מצווה אני חייב, אני פטור. כאן אני רק רוצה אמרתי שחסר פה, כן? בכתב יד ליידן פשוט חסר כמה מילים, אבל אתם רואים שגם בשבת גינזה ירושלמי וגם בסכין כתב ליידן המשפט הזה באמת מופיע, כן? על מה נחלקו על, וכאן זה מאוד קטן ומאוד פשוט לראות איך שהיה כאן דילוג מחמת הדומות מעל לעל. כן, מתעלם לרגע מהבב הזה, אז זה פשוט. כן, ואז זאת התשובה של רב הונא, והוא גורס במשנה כרב שמעון, ובאמת זה היה רב שמעון בתוספתא שראינו, ומעניין שגם בבבלי זה אותו רב הונא, רב הונא ורב הונא, ואצלם זה ככה, עשה מצווה מחלוקת, לא עשה מצווה לכולי על מחייה. אז זה התירוץ הראשון, נכון? של רב הונא. בירושלמי יש עוד תירוץ. אמר רב יוסי ברבון, מן קושי מקשילי רב ינאי, והוא ששכח ומל של שבת בערב שבת. זה ממש מה שרב ינאי אמר בבבלי. מן קושי מקשילה,
כאילו מרוב שהקושייה קשה לו לרב ינא, היא עושה פה קימטה, והוא ששכח הוא מל של שבת בערב שבת, ואז כשהוא מגיע לשבת אין לו את הפטור, ולכן גם רבי ישוע מחייב אותו. כן, אז זו התשובה השנייה של רבי ינאי, וזה מאוד נחמד כשהשמות מסתדרים, כי זה לא תמיד קורה. כן, אז כאן בינתיים רב הונא ורב הונא הסתדרו, רב ינאי ורב ינאי הסתדרו. יש כאן קצת מחלוקת איך לפרש את הביטוי הזה, מן קושי מקשי לרפלוני. זה מופיע כמה וכמה פעמים בירושלמי. ליברמן ובעקבותיו אסיס אומר, כמו שאני הסברתי, מלומת רוב הקושי הוא נאלץ לתרץ ככה וככה. אפשטיין מסביר את זה אחרת, הוא אומר, זה אחד מהקושיות של רב ינאי. כן, זה אחד מהקושיות של רב ינאי, והוא מתרץ ככה וככה. זה לא מסתדר בכל המקומות, לכן גם אני חושב שההסבר של ליברמן ואסיס קצת יותר מסתדר. אז בינתיים הייתה לנו שאלה אחת, הירושלמי נתן תשובה אחת, הבבלי נתן תשובה אחת את התשובה הזאת, הירושלמי נתן בינתיים שתי תשובות, ויש גם תשובה שלישית. רב עדה בר אהבה אמר, זו דברי רב מאיר ורב שמעון, עד עכשיו אנחנו למדנו את המשניות, את מחלוקת רב אלעזר ורב יהושע, אליבא דרב מאיר ורב שמעון, תדע לך שיש גם נוסח שלישי. אבל דברי רב יוסי, אפילו דבר שאין בעשייתן מצווה, הועיל וטועה בו לשם מצווה פטור. והוא בעצם הולך לפי הנוסח השלישי של המשנה, שאם אתה עשית מצווה לכולי אלמה פטור, בין לפי רב ישוע, בין לפי רב לזר, ואם לא עשה מצווה, אז זה מחלוקת. אז גם כאן אין לך אבסורד. שלדעת מי שעשית מצווה בכל מקרה פטור, ומי שלא עשה מצווה אז גם רבי ישוע בכל זאת פוטר. אוקיי, איך אומרים, הדרן הלך, הסוגיה הקשה מאוד הזאת וברוך השם היא מאחורינו. אני אומר יותר ממה הפוך, יותר ממה שכתוב פה. כן, קריתי לפניכם, כלומר, דילגתי בעצם על הרבה עניינים ושיקולים אחרים, ספציפית מה שרמזתי לפניכם, שבעצם כל השורות האלה שלמדנו, צריך אחר כך בעצם לחלק אותם ולראות איך הם בעצם שתי סוגיות שונות שקצת התערבבו זו בזו. אבל לכל זה לא נכנסתי הפעם, באמת גם לי היה מאוד מאוד קשה הסוגיה הזאת, בסבב הבא נגיע לסוגיה הזאת בפסחים בעזרת השם יום אחד פרק שישי, אז נוכל לעשות שם חריש שני. אוקיי, אז בואו נתחיל לפחות את הסוגיה הבאה, כי יש לנו טיפה זמן. אם יש למישהו אילו שאלות תוך כדי שאני מחליף מצגות, זה זמן טוב לשאול או להעיר. אוקיי, אוקיי, יופי. הגענו לסוגיה שכל מי שלמד בישיבה אמור להכיר את הסוגיה הזאת. יש שם בית הלוי וציצים שמעכבים ואינם מעכבים, וידור מצווה זה חלק מהמצווה, לא חלק מהמצווה. אני חושב שזה לחמו של כל בחור ישיבה, כל הדיונים האלה. מומו, זה טיפה מה שדיברנו בזמנו, ידור מצווה זה חלק מהמצווה, לא חלק. אורייט, אז כאן לא ניכנס לזה, לפחות אני לא רואה שנכנסים לזה. אבל בואו נתחיל. קודם כל שתראו, זה דף הירושלמי שלפנינו. כל מה שפה למעלה זה מה שהרגע סיימנו. כאן כל, איפה זה נעלם לי? כל האזור הזה, זה הסוגיה הקושה, ועוד התחילה לפני כן. אתם יכולים, זאת אמר עבד אמר אב, זאת דברי רב מאיר וכולי. אוקיי. ואז מתחילה סוגיה חדשה, פירש אינו חוזר אלא על ציצין המעכבים. והפרק נגמר פה, פה זה כבר פרק כף. אבל כל הסוגיה הזאת חוזרת על עצמה גם פה. כן, אמנם זה אותיות קטנות,
אבל כל מה שנלמד עכשיו בעצם זה הסוגיה הזאת ועוד 10 שורות עוד פעם. ולכן מבחינתנו ברגע שנגיע לשורה השנייה פה בעצם סיימנו את הפרק. כאן זה פה רק בהגדלה, ופה זה פה, זה אותו דבר, אז זאת הסוגיה שעכשיו נלמד, פירש אינו חוזר, והסוגיה חוזרת על עצמה פה, עם כמה הבדלים, אולי אחד מהמשמעותיים, כאן הסוגיה שלנו מסתיימת בנוסח מוזר, אפילו במילה כן, שאין לזה היגיון, כפי שנראה, אבל כשאתם משווים את זה לסוגיה המקבילה בעוד כמה שורות, זה אף במצא כן. שזה הרבה יותר הגיוני. אוקיי, אז את כל השקף הזה אני עושה רק שתראו איך הסוגיות חוזרות על עצמן, במקרה שלנו ממש בהפרש של כמה שורות, ואתם כבר רואים איך לפעמים אפשר לתקן סוגיה אחת על פי מקבילתה. אבל עכשיו בואו ניכנס, זאת הסוגיה. פירש אינו חוזר אלא על ציצין המעכבים את המילה. אוקיי, בן אדם עוסק בברית מילה, כל העורלה שם צריך לחתוך אותה, אבל חלק ממנה מעכבת את המילה, זה רוב היקף ורוב גובה, זה מה שצריך מינימום לחתוך, זה ציצין המעכבים את המילה. אם לא חתכת רוב היקף ורוב גובה, אז לא עשית ברית מילה. ואחר כך יש ציצים שאינם מעכבים, כלומר לחתוך את כל השאר לגמרי, זה אנחנו נוהגים לעשות משום הידור מצווה, לפחות לפי הבב. אוקיי. רק שזה בגלל עניין של שבת. כן, זה כמובן, זה כל הסיפור. אם זה לא שבת, לכאורה מה הבעיה? אלא אם כן אתה לומד את הרמב״ם, הרמב״ם לפי בית הלל טוען שגם ביום חול, אם פירש אינו חוזר. לזה התכוונתי, זה רמב״ם מאוד מפורסם בזכות בית הלל, והוא יש לו מהלך שלם. כן, לדעתו זה בדיוק דוגמה לכך שברגע שגמרת למול, אתה לא יכול לצרף לזה הידור מצווה. הידור מצווה זה כשאתה מקיים את המצווה, אתה מקיים אותה מהודר. אבל לעשות הידור מצווה אחרי שכבר פירשת זה סתם שטויות, אתה סתם חותך בשר. אבל טוב, אולי בהמשך נדבר על זה. אוקיי, אז זה מתברר, פירש שאינו חוזר אלא ציצין המעכבים את המילה, מתברר שזה בעצם חלק מברייתא. איך אני יודע שזה חלק מברייתא? א', זה בעברית וזה די מריח כמו ברייתא, אבל במקבילות שנראה בהמשך, יש גם ביוטט וב, שזה הסוגיה השנייה שהראיתי לכם, וגם ביבמות, שם זה מתחיל קצת קודם. תני, כל שעה שעוסק במילה, חוזר בין על ציצין המעכבים במילה, בין על ציצים שאינם מעכבים את המילה. פירש, כאן מתחיל הסוגיה שלנו, אינו חוזר אלא על ציצין המעכבים את המילה. אז אנחנו יודעים שבעצם המשפט הזה זה בעצם ברייתא. ואם זה לא מספיק, אז זה גם בעצם זה התוספתא. שכל זמן שעוסק במילה חוזר אף על הציצים שאין מעכבים את המילה. פירש אין חוזר אלא על ציצים המעכבים את המילה בלבד. בתוספתא לא כתוב אם זה בשבת או לא, אבל מי שקורא את כל התוספתא הזאת וכל ההלכה שם, לכאורה די ברור שבשבת עסקינן, בניגוד לרמב״ם. אוקיי, אז אנחנו חזרנו לפה. לא שומע? עצם זה שהתוספתא הזאת נמצאת במסכת שבת. זה לא אומר. זה לא הוכחה, זה לא לגמרי הוכחה, אבל אם תקרא את ההלכה עצמה, היא ממש מדברת על שבת. יש... וכאילו זה משפט אחד על שבת, ואז עוד משפט שכל שפירש, גם כאילו מאוד משמע שזה על שבת. בוא נראה עכשיו מה קורה פה. פירש אינו חוזר אלא ציצין מעכבים את המילה. או אמר רב יוחנן, דברי רב יוסי, אפילו פירש חוזר, אפילו על ציצין שאין מעכבים את המילה.
אוקיי, זו שיטת רבי יוסי. רבי יוסי סובר, כן, גם אם פירש, כלומר גם אם אתה כבר סילקת את ידיך, חוזר אפילו על ציצים שאין מעטים את המילה. עכשיו, אם מדובר פה על שבת, זה קצת מפתיע. נכון? כבר סיימת את הברית מילה, זה ציצים שהם אינם מעטים, זה כבר לא חלק מברית מילה, זה לא בחד המחתה, אז מה פתאום? חילול שבת ממש? חילול שבת למהדרין, מה שנקרא. אז הירושלמי שואל, היי דיין רבי יוסי, מאיפה הבאת את זה? היי דצנינן תמן, זה משנה מפורשת. רבי יוסי אומר, יום טוב הראשון של חג שחל להיות בשבת. כן, שזה גם מראה לכם שהירושלמי מבין שהדיון הקודם הוא גם על שבת. שכח והוציא את הלולב לרשות הרבים פטור, מפני שהוציאו ברשות. אז הנה, זאת שיטת רבי יוסי. כן, ברגע שאתה מוציא את הלולב לרשות הרבים, לכאורה, כיוון דאגבי נפגבי, אז אתה לא מקיים מצווה, זה רק אולי שיערי מצווה, כמו ציצים שהם נעמה כפים, והנה, אתה רואה שרבי יוסי פותר. זה שכח, ופה זה לכתחילה. או, יפה מאוד. כן, לכאורה יש כאן שאלה מאוד מאוד קשה. רב יוחנן אומר אצלנו לכתחילה, כן? לא רק לכתחילה, זה ציווי. אפילו פירש חוזר, אפילו על ציצים שאין מעקבים את המילה. אתה מביא לי מרב יוסי פה שאומר, נו, שכחת והוצאת את הלולה, אבל תדאג, אתה פטור. מה זה שכח מה? הוא שכח מה? בשבת נגיד. לא, הוא יצא כבר. הוא כבר יצא את חובת לולב. או, אז לפחות הבבלי אומר שכן, כיוון דאג בי נפק בי. וגם... מה? הוא אומר הבבלי? הבבלי אומר שבוודאי הוא כבר יצא ידי חובתו, כי בעצם חובת לולב, כיוון דאג בי נפק. כלומר, ברגע שאתה מרים את הלולב, אתה יוצא ידי חובתך. נראה שרבי יוסי... נראה שישת רבי יוסי, ששיטת רבי יוסי, או כמו שכתוב על ה... אני לא זוכר הביטוי, יקירי ירושלים, שהיו נותנים את הלולב כל היום. אבל ממילא, כל היום זה מצווה, זה לא רק... זה מצווה להחזיק את הלולב כל עוד אפשר. נכון, אבל זו בוודאי רק חיוב, זה לא מצווה חיובית. ולכן אני אומר, זה מצווה קיומית. אם אתה עושה את עצמך עם מצווה, מה מידת החיוב בזה? זה הידור של קיום המצווה. זה בסדר גמור. עד הערב אני נוצר את הלולב, מתי שאני יכול. אם אני צריך להפסיק, אני מפסיק. זה מצוין, אבל עדיין לא הסברת לי למה פה זה פטור ופה זה מותר. איך גם המשפט סותר את עצמו? כי הוא חושב, הוא לא חושב... רבי יוסי לא חושב כמו בית הלוי. הוא חושב ששמת המצווה זה המצווה עצמה. הוא חושב שהשמת המילה... מה אתה מנסה להסביר? שהוא לא חושב שזה חלק מהמצווה, זה לא שונה מאשר החלק הראשון של המצווה. זה חלק מהמצווה. אולי הוא נוהג מור שכתוב בלוח שלוקחים את הלולב על מנת לא לצאת כדי שזה יחול. אולי, אז אני אומר נייך, אני לא מחפש תירוצים. לא יודע את הלוח של ארץ ישראל. למה כאן הוא פתור? לא מחפש פה, אני רק שואל, וזה מה שמומו שאל. לגבי מילה כתוב מותר ואפילו חייב, ולגבי לולב כתוב פטור. אתה לא יכול להבין בעיה מרבי יוסי של לולב לרבי יוסי של מילה. פה כתוב פטור, פה כתוב מותר. זה חוזר לשאלה מה שכח. אם הוא שכח שאמרו שלא יעשה את זה, אז שכח שאמרו שלא יעשו. שכח ששבת היום או שכח שאסור לעשות את זה? לא, הוא שכח שאמרו מדרבנן, שלא יוציא. אני לא כל כך מבין מה זה משנה מה הוא שכח. תכלס, הוא עבר עבירה בשוגג, הוא חייב חטאת בפורה,
כי לא נכנסים, שכח עיקר שבת, שכח שזה מלאכה וכולי, לא ניכנס לכל זה. אבל לפי המושג שלו, הוא עבר עבירה, אבל אם הוא היה זוכר, אז הוא עבר עבירת רבנן. אוקיי, אני חושב שכל הדיון הזה לא רלוונטי לשאלה שכרגע מטרידה אותנו. אנחנו לא מנסים להבין את שיטת רבי יוסי, הוא באמת ניחא. לפי כל הניסוחים שהוצאו כאן, זה ניחא. אני מבין היטב, אני לא מתלונן על הפטור שלו בלולב, אני רק לא מבין למה פה פטור ופה חייב. כלומר, לא חייב, ופה מותר. אולי הכיוון של התשובה פה זה הסיפה של הדברים, לפני שהוציאו ברשות. זה גם זה בלי פשר. לפני כן אתה אומר שהוא שכח ופטור, ואחר כך אתה אומר שהוציא ברשות. אז מה הכוונה הוציא ברשות? צריך פה... זה מה שישעיהו הסביר לנו, שהוא... יבוא עשה, וידחה, איסור את הרבנן. הרשות הזה זה רשות של תועלית. יבוא עשה, וידחה לא תעשה, וזה בעיתנה. המצווה היא כל היום. זאת השאלה שאני מנסה לענות עליה. כן, בואו רק תנו לי 3 דקות רק כדי שנגמור את הרעיון, ואז נוכל להמשיך שבוע הבא. אז זאת שאלה לדעתי כמעט הראשונה שקופצת פה בסוגיה, מה הקשר בין רבי יוסי של פטור לרבי יוסי של מותר? אז כאן, ואולי ישראל, אם אתה פה ישראל, כאן אולי אתה תסביר לנו קצת על זה, יש את חידושי הריצד. רבי יוסף צבי הלוי דינר היה רב ראשי באמסטרדם. מכירים אותו? מישהו יודע להגיד עליו משהו? יש דינר משפחה אנגלית מפורסמת, של רבנים. אולי, לא יודע, לא יודע. הוא כנראה גם כן מוטרד. דינר האלה, האנגלים, משפחה של אשתי, של שרה לי. של דינר, אוקיי, אז תשאל אם הם קשורים. אז אין לך חידושי הריצד בבית? חסר, צריך לקנות באמת. אני את הסט שלי קיבלתי שסגרו את הספרייה ב... איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? שלמה, איך קוראים לזה? היכל שלמה. מה? היכל שלמה. היכל שלמה. כן, בהיכל שלמה. אז אני בדיוק עבדתי שם כשזה נסגר, אז עברתי על כל הספרים, ולקחתי משם ספרים שרציתי. אוקיי, יפה. רק שנייה. אז רגע, רבי שוע, מה אתה כותב פה? בספרות התנאים פטור בהלכות שבת משמע מותר. אוקיי, אבל זה גם לא משתמע שם במשנה של רבי יוסי בזה. כולם מבינים שזה פטור בדיעבד, לא? רגע, אה. אוקיי, אוקיי. אני מסתכל בוויקיפדיה, ובאמת. אני רוצה לסגור, לא רוצה להכיר אתכם יותר מדי. אני רק מסתכל בוויקיפדיה, אחיו הצעיר. רבוי שאחיו הצעיר הוא בן דוד של אמא של אשתי. אוקיי. כמו שאמרנו פה, הכל נשאר במשפחה. אני רואה בוויקיפדיה, כן. אוקיי. אז הרב יהושע בוכהיר שלפעמים פטור בשבת זה בעצם מותר. אני לא לגמרי בטוח שככה מפרשים את המשנה שם בסוכה עם הפטור, מפני שהוציאו ברשות, אבל זה קצת בוודאי מכה את, את, את הסתירה. הדבר הזה הפריע לריצד. והוא אומר ככה, אפילו הציצים שמעקים את המילה, הכי גרסינן, אני קורא את זה לאט. אפילו פירש וחזר על ציצין שאין מעכבין את המילה, זה פטור. אז הוא בעצם מבין שגם בציצין המעכבים זה לא שמותר, אלא זה גם בדיאבד, כי אצלו הגרסה היא אפילו פירש וחזר על ציצין שאין מעכבין את המילה, פטור, וכן היא הגרסה בפסחים, פרק ו' הלכה ה', והיא לבדה נכונה, זה הרי ליקה מאן דסובר דחוזר מתחילה. אוקיי, יפה. אז א', אני שמח שכיוונו לשאלה שם. ב', הוא מפנה אותנו לפסחים, ובאמת לכאורה הוא צודק. כאן יש לכם תצלום מדפוס פדציה של פסחים, והנה כתוב, פירש אינו חוזר אלא ציצין מעכבין את המילה.
אמר רב יוחנן דברי רב יוסי אפילו פירש וחזר אף על הציצין שאין מעטפין את המילה. אז זה לא בדיוק מה שהריצד כתב, לא כתוב פה פטור, אבל כן כתוב פה אפילו פירש וחזר. כן? אז הוא מתחיל להיות צודק, קצת מפריע למילה אף. מה זה אפילו פירש וחזר אף על הציצין שאין מעטפין? אוקיי, לא רק על הציצין המעטפין, גם על הציצין שאין מעטפין. כנראה שגם פה פתור. לא, אם חזר על הציצין שאין מעטפין. אבל בואו כדאי לבדוק את הדבר הזה. כדאי לבדוק, ובכך אני אסיים, סליחה שאני קצת עובר את הגבול. זה תצלו בכתב יד ליידן, של השורה שהרגע הקראתי לכם. רבי יוסי אפילו פירש וחזור, כן, זה כבר מתחיל להיות מוזר. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות, אבל בעצם היוד הזאת למעלה זה דיו שחור, ואתם אפילו רואים קצת את הזנב של היוד, ומישהו העריך את זה לבב, כן? העריך את זה וניסה פה למחוק את הבב הזה. כלומר, במקור, גם בפסחים היה כתוב אפילו פירש שיחזור. כנראה שהמגיע של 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 דפוס ונציה הפריע לו בדיוק מה שמפריע לריצד, והוא מנסה פה קצת לתקן. אני מסכים שאתם אולי לא רואים את זה לגמרי פה, אבל רואים את זה. אם תפתחו את את מהדורת האקדמיה, אתם יכולים לראות שלפחות הוא גם הוא באמת בדק את זה לעומק, בנימין, שבאמת יש פה שני תיקונים. אז זה כבר פחות משמעותי התשובה שלו. התשובה של הריצד היא נפלאה, אבל זה לא מה שכתוב פה. אפילו אם זה מה שכתוב פה, לא הבאתי את זה כאן, חבל, אבל בכל שאר, רגע, כן הבאתי את זה למעלה יותר, כאן, הנה כאן רואים את זה יפה. לא הבאתי את זה כאן, איפה הטבלה השנייה? חבל, לא הבאתי את הטבלה, אבל בטבלה גם אפשר לראות שכל שאר עדי הנוסח, זה, לא הבאתי את זה פשוט, זה רק השורה הראשונה, שלפי רבי יוסי, לכתחילה חוזר. אז זה מאוד מאוד מעניין, אתם רואים את הריצד ואתם מתלהבים ואיזה יופי, אבל אתם יודעים, בדברים האלה צריכים לבדוק עד הסוף, ובמקור היחיד שהיה לפני דפוס ונציה כאן, כנראה שזה ליידן פלוס כל המקבילות, התירוץ שלו יותר בעייתי, ואז אנחנו איך אומרים, הדרקוש ילדוכתה, איך יכול להיות שהגמרה, איפה זה נעלם, כאן רבי יוסי אומר שחוזר לכתחילה, ופה זה רק פטור, ואיך הבב הירושלמי רואה את רבי יוסי הזה כמקור לרבי יוסי הזה, וכאן כן בהחלט, כל המפרשים פה עושים כל מיני הסברים, כמו שהתחלתם להציע לי, ואת זה אנחנו נראה בעזרת השם בשבוע הבא. אז טוב, אני מצטער שקצת עברתי פה את המחסם, אבל פשוט רציתי לסגור רעיון שלם. אז בעזרת השם אנחנו נמשיך מכאן בשבוע הבא. שיהיה לכולנו שבוע טוב, לילה טוב. תודה רבה, סבוד. לילה טוב, תודה, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב ותודה.